יצא. הוא יצא, הוא עושה ככה. רגע, ספר אבל את כל הסיפור. תקשיב, היה לו חבר טוב, לאלון דוב, אנחנו שעמוד הטוב. יש כל מיני, אתה מכיר אותו בדוק. הרצה הזה, נו, איך קוראים לו? מי? חבר הכי טוב של אלון, קיצור, שאל את השם שלו. אבל מה היה הסיפור בהתחלה? בוא נסביר לך. הוא והחבר שלנו לקחו טריפים, מלא טריפים. חבר שלו הלך הביתה כאילו ועזר אותו לבד, אז אלון דוב אמר לו שאני נשאר בשכונה וזה קצת מחכה ואחרי זה יצאו לי את הביתה. הוא היה טריפי אנדרו? כן, הסיפות. בקיצור אלון דוב בא אליו, הוא שאל את השם שלו, אתה בדיוק מכיר אותו, רונן. שקוראים לו, קיצר שכחתי, אחרי זה נשאר איסוי. קיצר הלך אליו הביתה, הוא גר בנווה דרים. פרץ אליו הביתה וזה ואמא שלו ואבא שלו פתחו לו את הדלת, לאלון דוב, אכל תסביך מהכיס. הוא בא אליו לבן אדם הזה, שמע, איפה הכסף שאתה חייב לי? והוא לא חייב לו שקל. איפה הכסף שאתה חייב לי? אני אשחט אותך, אני אפתח לך את הפנים, אני אעורג אותך וזה. אז הבן אדם הזה אמר לו, שמע, אני לא חייב לך שקל, קיצר מפה ושם, ההורים שלו הזמינו למשטרה, סבבה, אלון דוב ברח, אלון דוב ברח, הלך הביתה, התקשר לציון. סבבה? תקשיב, התקשר לציון, חיים אח של ציון ענה לו, אמר לו, בוא נפגש בשורנוף, הוא בא לפגישה ערום, בלי בגדים. אורגנל, בא בלי בגדים, המשטרה באה, בום, עצרו אותו במשוגעים ישר. ככה, הוא היה כאילו ב... לא היה חבר? רגע, הוא אכל הזיות? מה, תגיד לו, הוא היה טיפות, 3 טיפות. תשמע, אם אתה מראה את זה לבן אדם, אני מזהה את הדברים שאני לא אמרו לי לא להגיד. שרון! שרון! מה יש לך? זה דפוק? זה סתם, זה לא מצלם. זה לא עובד, אתה לא רואה שאין נקודה אדומה, זה לא מצלם. אין נקודה אדומה. אז אני בודק לך שזה עדשה. אני אספר לכם דברים, אנחנו שמעו. בסדר, מי מראה מה אתה מפגר, אני בודק את העדשה רק כדפוק. שואל איך הוא לחבר שלו, נו. הוא לא רב עם טל פה? לא. טל? נכון, נאו? נו, אח שלו, נו. נועם? אז טל צביין אותו, הוא דקר אותו. למה? נכון, לטל הייתה חברה בשם לירון. שמעתי שהיא הלכה איתו. לא, תקשיב. לטל הייתה חברה בשם לירון, היית רבית, עד עכשיו הוא איתה. הם מאורסים כבר. מאמא שלי. תגיד שאני פה לשם, היה להם הפסקה משהו ריב, והלירון הזאתי הלכה עם נועם. הוא צייין אותה אחי, טל שמע את זה, בא הוא, סורן וכולם, איך קוראים לו, שאני נגע אותי כולל, פיצרו לו את הגלגלים, לנועם. פיצרו לו את הגלגלים, נועם ירד ים, אמרו מה אתם עושים מזה? פוצצו אותו מכות, פתחו אותו. סבבה? נועם היה יצא עם בית חולים וזה, אמר וואלה, אני רוצה למקום. ניר, זמין זה ניר? זה אח שלו הגדול. סבבה. בא לצהל הביתה. היית שר, אני שתתני. הוא בא לצהל הביתה, אמר לו, תשמע, וזה, למה עשתה ככה לאח שלי, למה זה? הוא הסביר לו בזה, אז ניר הלך גם החביץ לנועם. כן. עשה לו גם אותו, קיצר. נועם בא בגלל סליחה לגר, אז יואי, עכשיו הם מורסים. נועם וטל? טל ולירון. אמרתי, אתה מכיר את זה, את הסנדוויץ' בה ברוטשילד של טל. התאילנדי שייך אליו? של טל. איזה עוד סיפור? אני יודע. ספר סיפורי משהו שהוא קשר את כאילו. יום אחד זה היה שיקודי על סטנזיין קייס, הוא ודודי פיצצים לו פסים בפורים. קיצר עדן ראה אותם. בא, לקח אותם, קשר אותם בתוך הבית קולנוע, היה פעם בית קולנוע בשיכון, במגדלי העיר. הוא קשר אותם וזה... מה? רגע, הוא ראו סרט או מה? לא, היה שם קולנוע לפני שאימא שלך נולדה אפילו. קיצור, קשר אותם שם מאחורה, נכנס למלכם, קשר אותם. תוך הכיסאות של הקולנוע? כן, יש שם מקלט כזה. איפה אני יודע, מרונן, זה מה שאני יודע. אמר לבודי, אם אתה לא מביא לי את הנפץ, שיש לך בעיה, אני שורף אתכם. בודי תגיד לרמון, לא, אחי שרפת, התחיל להציג את זה. בגלל זה הקולנוע נסגר? מה? שרף את הקולנוע? לא בגלל, לפני זה נסגר. זה מה שהיה בערך. שרון, אני מספר דברים שאסור לי לספר, אל תראה את זה.